לפני כמה שנים, היה איזה יהודי, ידי טוב שלי, נסע לאומן בראש השנה, הוא החליט השנה הזאת, אני הולך באמונה שלמה, לא דאג לדירה, לא דאג לאוכל, לא דאג לכלום, כלומר, אני נוחת באומן, לפני ראש השנה, השם, רק אתה תדאג לי, הוא החליט, קיבל כזה אור גדול, זהו, הולך עם השם. ברוך השם. אז הוא הגיע לאומן, 3 ימים לפני ראש השנה, נחת שם, אמרו לו, תשמע, יש פה דירה. השם, אתה עושה את הכל, הלך לדירה הזאת. הלך לדירה הזאת, שבסדר, יש שם עוד אנשים בדירה, הוא לא יחידי. פתאום הוא שם לב שהוא הגיע למקום, שיש שם איזו כנופיה של עבריינים מאוד מסוכנת, מדרום הארץ, מאיזשהו מקום, והוא בעצם עכשיו איתם. טוב, הוא קצת התבלבל וזה, הוא לא כל כך פחדן, אבל הוא אמר, תראה, כל הימים בראש השנה, אני אהיה איתם וזה. טוב, כבר לא הייתה ברירה, זהו, החלטת ללכת עם השם? זה מה שהשם רצה. זה השם סובב לך את הסיבות האלה. אז הוא אומר לי, אחד הדברים, אומר, שמה, בחבורה הזאת, היה היררכיה, אומר, הלוואי שנזכה שבקדושה יהיה כזאת היררכיה. היה ראש הכנופיה, 2 סגנים, ועוד איזה, אני לא זוכר, 10, 12 האנשים שלו, אומר, לעבור על פי המנהיג, זה אי אפשר לתאר איזה עבירה חמורה זאת. זה, האמת שזה לא היה קיים, כי אף אחד לא חשב אפילו לעשות כזה דבר. הוא היה אומר מילה, הוא אומר, אני הסתכלתי, אמרתי, איזה התפעלתי, איזה ביטול, אני רוצה שנזכה להתבטל לרבנו ככה, לצדיקים האמיתיים נזכה להתבטל ככה. הוא אומר, שיאה, זה. טוב, אבל סדר, הוא ראה שהוא כבר הגיע לשם, אז הוא לא כל כך ביישן, וזה, הוא התחיל קצת לדבר איתם, וזה, הם ראו שהוא מבין קצת, הוא יודע קצת משהו בברסלב, בחסידות, אמרו לו, טוב, תראה, אנחנו לא יודעים בכלל לאן הגענו, הם קיבלו את הכרטיסים, אז היה חלוקת כרטיסים, הגיעו לכרטיסים, לא ידעו בדיוק. ישב, הסביר להם על רבנו, הסביר להם על התיקונים שרבנו עושה, הוא אומר, תדעו לכם, רבנו מתקן כל אחד, וזה לטובה, וכן, הסביר להם את כל התורה. אחרי זה יומיים, בא, אז הראש שלהם, אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. אמרת לי להגיד תיקון הכללי בציון, זה היה ערב ראש השנה, צפיפות גדולה. אומר, אני אומר תיקון הכללי, אני אמרתי, טוב, הגעתי כבר לפה, אני אשמע לך. אומר תיקון הכללי, פתאום אומר, עובר לידי מישהו, ודוחף אותי, ומעיף אותי לרצפה, אני שוכב על הרצפה. אומר, אתה יודע מה קורה לי ברגע שאני שוכב על הרצפה? מישהו יעז לדחוף אותי, להפיל אותי על הרצפה. אומר, אתה יודע איזה עבירה זאתי? זה לעבור על כל התורה כולה, 613, זה להפר 613 בריתות שהקדוש ברוך הוא קראתי בעם ישראל. מישהו מפיל אותי על הרצפה, לא דחף אותי, דחף אותי ונפלתי על הרצפה. אומר, אני קם, אני עושה תנועה לקום, ברור לי שאני הולך עכשיו לעזור לרבי נחמן להביא את היהודי הזה לתיקון הנצחי שלו. זה ברור, אני הולך להיות שותף שלו עכשיו בדבר הזה. ככה אומר, ככה הוא מספר לו. אומר, תוך כדי זה שהוא קם, הוא אומר, פתאום נזכרתי במה שאמרת. אמרתי, אולי זה מהתיקונים שהצדיק עושה לנו, יכול להיות שזה התיקונים? אמרתי, טוב, אם כך, קמתי, לא עשיתי לו שום דבר. אז עכשיו אותו אחד, אז הוא סיפר את זה לידית שלי. אז זה, איך הקדוש ברוך הוא מזכה את האדם להתחיל להסתכל בשכל שיש בכל דבר. זה הפך הטבע שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.